בשבוע שעבר נשפט סרבן הגיוס נתן בלנק לתקופת כליאה חמישית ורצופה. בלנק שב והצהיר שהוא מסרב לשרת בצבא כיבוש ונשפט ל-20 יום נוספים. בתקופת מאסרו החמישית הוא משלים 79 יום בכלא 6. הנה דברים שאמר בלנק בנובמבר האחרון כשהגיע לתמוך במוריאל רוטמן, סרבן גיוס נוסף. אני כאן לתמוך במוריאל שהוא עכשיו בכלא בגלל שאני עוד... כמה זמן יהיה גם באותו מצב. אני מקווה שזה אולי יהיה פתח לעוד אנשים שיכולו ליצור שינוי בקבוצה. אני ממש רואה כאילו דברים שלא של... הייתי מאמין שיכולים לקרות ב... במדינה דמוקרטית. אני חושב שהמדינה איבדה אה, את הדרך שלה בהמון מובנים ושצריך לשים את הרגל, לה... לעצור את זה עכשיו. ביום שבת, 2 בפברואר, תקיים תנועת יש גבול, משמרת תמיכה נוספת בבלנק מול כלא 6. הסעות יצאו מרכבת מרכז בתל אביב ומבנייני האומה בירושלים.